אבל אני לא בסין, אני בישראל. נכון? ואז אתה מתעורר, ואתה אומר, אני בישראל, אני לא בסין. יפה. עכשיו, חלום, מציאות. אבל אם אני יודע שבמציאות האמיתית, אתה אומר, אז מה קורה במציאות האמיתית? איפה אני במציאות האמיתית? אבל אם אתה יודע שבמציאות האמיתית, אין הבדל בכלל בין ישראל לסין. בכלל ישראל וסין זה אותו מקום בכלל. זה במציאות האמיתית? יכול להיות שבמציאות האמיתית אין אפשרות לחלום חלומות, כי במציאות האמיתית אין שתיים. אין בכלל סין וישראל. זה אותו מקום. זה לא ככה. זה כאילו אני לא מתעורר. שאלה מה, מה זה אמיתית? אבל כאילו בגדול... במציאות אמיתית אני לא מתעורר, כאילו אין לי את הקטע של מתעורר. במציאות אמיתית, אני בכלל, במציאות אמיתית אתה לא יכול לחלום כלום במציאות אמיתית כי... כי אין שם כלום. נניח, נגדיר את זה ככה. עכשיו, השאלה היא, מה זה מציאות אמיתית? מה ההגדרה של מציאות אמיתית? מה זה? אז מה זה אמיתית? מה זה אמיתית? דבר שאתה בטוח בו. מה זה דבר שאתה בטוח בו? דבר שאתה חושב שהוא אמת. אותו דבר, מה זה אמיתי? מה שזה אמת. ומה הכוונה? אם אתה תבדוק אצל עצמך בלב עמוק, מה הדבר שאני בטוח בו ב-100%? אתה לא... אין משהו שאתה בטוח בו ב-100%. ולכן זה אומר שבמציאות האמיתית אתה לא יודע כלום. אתה אומר לעצמך, אוקיי, אני רואה קיר. מי אמר שיש קיר? אולי קיר, אולי אני רק חולה בזה. יכול להיות. תשאל את עצמך עמוק עמוק, מה אני בטוח ב-100% שזה ככה? 100% שאין אפשרות שאני טועה בעולם, אין אפשרות. עכשיו תגיד, לא יודע. יש משהו שאתה בטוח ב-100% שהוא נכון, אין שום אפשרות שהוא לא נכון? אין כזה. זה בעצם לומר שבמציאות האמיתית אתה לא יודע כלום. עכשיו רבי נחמן הסביר לגבי הנושא של חלומות. רבי נחמן הסביר. הוא הסביר ככה, הוא הסביר יש חלום על ידי מלאך ויש חלום על ידי שד. במציאות האמיתית יש חלום על ידי מלאך, חלום על ידי שד. מה רבי נחמן הסביר? עזוב עכשיו אמיתית לא אמיתית. מה הסביר? תראה, הוא הסביר ככה, בחלק, בליקוטי מוהר"ן בחלק ב' בתורה ה'. רבי נחמן דיבר על חלומות, הוא הסביר ככה, וזה בחינת באות ת', הוא הסביר, וזה בחינת חלק ב', תורה ה', אות ת' בתוך תורה ה', וזה בחינת חלום על ידי מלאך. כאילו האמרות הטהורות הן בחינת מלאך, בחינת חלום על ידי מלאך, הוא מסביר, ואז הוא אומר, וכשהמוחים נזקים, אזי גם כשנסתלק המוח בשעת שינה, ורק נשאר הרשימה של הרשימו של המוח שהוא מבחינת דיבור, אז הרשימה זכה מבחינת חלום על ידי מלאך. אבל כשאין המוחים נקיים וזכים, אז נעשה מבחינת וסעירים מן הקדושה, מבחינת חלום על ידי שד. זאת אומרת, הוא אומר, יש לפעמים בן אדם שיש לו חלומות מפחידים, ויש בן אדם שיש לו חלומות מתוקים. הוא אומר, במה זה תלוי? זה תלוי במוח שהיה לך כשהיית ער. אם כשהיית ער, היה לך מוח טוב, שכל טוב, אז כשאתה ישן, אז גם כשהמוח שלך כאילו זז, אתה... עכשיו, למה הדבר דומה? נגיד לבן אדם, נגיד ששותה אלכוהול, נגיד, אז הוא כאילו יוצא מריכוז, ואז הוא פתאום מבטא דברים שהוא לא ביטא קודם. אז אם הוא לפני כן היה, נגיד שאתה, דוגמה, נגיד את מישהו, נגיד רצה לנשק מישהי, בקטע טוב, אז הוא שותה אלכוהול, ואז הוא מרגיש חופשי והוא מתחיל איתה, נגיד, במובן הטוב. לעומת זאת, אם הוא נגיד רצה לפגוע בה נניח, אז הוא שותה אלכוהול ואז הוא יפגע בה. זאת אומרת, האלכוהול חשף את מה שהיה בו קודם, מודחק. זה באותו דבר החלום. אם אתה נגיד מפחד ממשהו ביום-יום, אתה מפחד ממנו עמוק, עכשיו כשאתה חולם, אז זה כאילו בורח החוצה. אתה כאילו לא מצליח לשלוט בפחד של עצמך, ואז בחלומות מופיעים לך הפחדים, הסיוטים, הדברים האלה. זה נקרא חלום על ידי שד. לעומת זאת יש חלום על ידי מלאך. מה זה חלום על ידי מלאך? שאתה כאילו, יש לך מוחין זקים, הוא אומר, מוח נקי, ואז גם כשנשאר רק הרשימו של המוח, כאילו כשהמוח זז ונשאר החלום, אז גם יש לך אוטפוט, זה נקרא חלום על ידי מלאך. מה יש לך אוטפוט? אוטפוט, תוצאה. עכשיו רבי נחמן אומר ככה, אבל יש עוד דבר שגורם למה שאחראי על החלומות שלך. מה גורם? רבי נחמן אומר, אבל יש גם למאכלים חלק בחלום. מה שאתה אוכל. רבי נחמן אומר, מה שאתה אוכל? מה זאת אומרת? מה שאתה אוכל? איזה תזונה אתה... הוא מסביר, מן המאכלים, כן, מן המאכלים עולים השנים אל המוח ונצטער עם חלומות בשינה.
על כן צריכים לחזק את המנח שלא נפגם וכולי וכולי וכולי. מה הוא אומר? הוא מסביר ומסביר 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 ומסביר. מה הכוונה? מה מהות הדבר? מהות הדבר הוא, מה זה מאכלים? מאכלים זה מטאפורה לסכלים שאתה מאכיל את עצמך. איזה, מה אכלת? איזה שכל שמעת היום? אם אכלת המון, נגיד, פוליטיקה, נגיד, אז עכשיו מה תחלום? תחלום הולכת לפרוץ מלחמה. אם אכלת, נגיד, היום המון מחשבות אחרות, תחלום במשהו אחר. עכשיו, זה הפשט של מה שכתוב פה. עכשיו, מה העומק של מה שכתוב פה? שהחיים האלה, לפעמים זה חלום על ידי מלאך, אבל לפעמים זה חלום על ידי שד. כאילו, החיים האלה עצמם, זה גם סוג של חלום. אלא מה שלפעמים אתה חווה את זה כחלום על ידי מלאך, לפעמים אתה חווה את זה כחלום על ידי שד. עכשיו, אין אפשרות לא לחלום. זאת אומרת, הקיום, עצם שאתה קיים, זה כבר חלום. אני ולא אני זה כבר חלום. עכשיו, השאלה היא, איזה חלום זה? חלום על ידי מלאך או על ידי שד? עכשיו, מה זה תלוי במאכלים? אם אתה אוכל אוכל טוב, אז אתה גם חולם חלום כמו כולם, אבל אתה חולם חלום יפה. אם אתה אוכל אוכל רע, אז אתה חולם חלום לא משהו, מה שנקרא. אבל בסופו של דבר אתה בתוך חלום בכל מקרה. מה יש מחוץ לחלום? מחוץ לחלום אין כלום. זה לא מדויק מה שאני אומר, כן? אבל בגדול, מחוץ לחלום אתה לא יודע כלום. אם אין חלום אתה לא יכול לדעת כלום. החלום זה הבדלה? כן. עכשיו, למה זה לא מדויק? למה זה לא מדויק? כי מצד האמת, גם כשאתה בתוך החלום, אתה יכול להיות מחוץ לחלום. וגם כשאתה מחוץ לחלום, אתה לא יודע כלום, אתה עדיין יכול לחלום. לכן אני אומר, זה לא מדויק. אבל זה כבר לא הגיוני. בשכל שלנו, מחוץ לחלום, אי אפשר לדעת כלום, אתה יודע משהו, אתה פה בחלום. אם אתה יודע משהו... אם אני מה? ברור שאת לא מבינה, כי היית שם קודם. לא נכון. אבל בדיוק איבדת את ההקדמה. בוא ניתן דוגמה ממנה. כמשל, הנה היא כדוגמה. יש חלום על ידי מלאך, חלום על ידי שד. אני מסביר משהו, יש אחד שחווה איזה יופי, יש אחד שאומר, מה זה הכאב ראש הזה? עכשיו, מה זה תלוי? במאכלים. מה זאת אומרת במאכלים? מה אכלת קודם? אם בן אדם שמע את ההקדמות בצורה מסודרת, אז הוא הבין, אמרו לו אחר כך. אם הוא לא שמע את ההקדמות, כבר עסוק באיזה שטות, אז הוא לא אכל את המאכלים המתאימים, אז הוא אמר, מה זה עושה לי כאב בטן, עושה לי זה? הוא בחר במינוס. הוא לא אכל במאכלים הנכונים. יש גם פירוש פשוט שכאילו כשאתה אוכל הרבה, אז יש סיפור. זה לא בהכרח נכון, אבל זה לא בהכרח נכון איזה חלומות יהיה לך, יכול להיות שיהיה חלומות טובים, חלומות רעים, זה לא נכון, לא קשור. שמעתי שיש קשר אחרי זה אתה רואה כל מיני דברים סיוטיים. זה לא נכון. בגלל זה גם הדתיים כל הזמן חולמים. זה לא נכון, שרגע חכי וגע, חכי, לא חולמים על גיהנום, שנייה, אני אומר, חכי. זה לא קשור. מסביר משהו, אתה מבחינתך תקשיב. אתה איתי? אתה מבחינתך תתרכז בדבר אחד. יש מציאות. מציאות. אתה אומר לך קיר, אתה צריך לזכור מה אני בטוח, מה בטוח נכון, מה אני מאמין שנכון, מה אני זוכר שנכון, מה נכון כי אני רואה, מה נכון כי אמרו לי. ולפי זה, זה עובר לך מהמציאות לחלום. עכשיו תזכור שבתוך תוכך אתה לא יודע כלום. זה נקרא להתעורר. כל פעם שהמציאות הזאת מפריעה לך ואתה רוצה להתעורר. אי אפשר לזכור, אתה צודק, אתה צריך להבין את זה. תזכור שאתה מבין את זה. לא משנה, אתה צודק, נכון. אוקיי, אחרי שתבין את זה, תזכור את זה. בסדר? תקשיב. תזכור את זה אחרי שתוכל להבין את זה. תקשיב, תזכור שאתה צריך להבין את זה, אחרי שתבין את זה, תוכל לזכור את זה. עוד פעם, אני אומר את זה, יש חיים. חיים. לפעמים אתה מרגיש שהחיים, איזה חלום רע זה. מה שאתה צריך לעשות, זה להתעורר. איך אתה מתעורר? אתה שואל את עצמך, אני בטוח שזאת האמת בכלל, אני בכלל יודע מה קורה פה, אני לא יודע כלום, אני התעוררת. אם זה עושה יותר גרוע. כי אתה מבין כאילו שאין סוף לדברים, כן. מה, תסביר לה. מה לזה? אמרת, אתה מבין שזה יותר גרוע כי אתה מבין שאין סוף לדברים, אז אתה עדיין מבין. אמרתי, תשאל את עצמך, אתה בטוח? כל מחשבה שעולה לך בראש, תגיד, בטוח, אולי לא בטוח, אולי לא נכון. זהו, אין מחשבות יותר. למה את מתנשפת? שאל אותך. בטוח שתימן? אני מסביר לך. קחי את כל מה שאת יודעת, שימי אותו בתוך סירה. ואת הסירה תשימי בתוך כוס מים.
הבנת? את הכוס שם בתוך טיפה, הבנתי שאומרך, אני בטוחה שיש פה טיפה, זהו. קחי את כל מה שאת יודעת. תשאלי את עצמך, אני בטוחה שזה נכון. קחי את כל מה שאת רוצה, את כל הרצונות שלך, שאני באמת רוצה את זה. זה מה שאני רוצה, אני בטוחה שאני רוצה את זה. אני בטוחה שבאמת זה מה שאני רוצה, אני בטוחה בזה. לא תגידי כן, כן. אם כן, כן הלך עלייך. כן, כן ולא. כן ולא. אז את לא בטוחה שאת רוצה את זה, נכון? לא בטוחה. אז מה אכפת לך? ואם אני בטוחה שאני רוצה, אין דבר כזה שאני בטוחה שאני רוצה? אין דבר כזה שאני בטוחה שאני רוצה? אין דבר כזה שרוצים אחרייך מסוקים? לא. אם אני רוצה עכשיו, אם אני עכשיו רוצה לקנות משהו, אז אני לא בטוחה שאני רוצה? אני כן, אני רוצה עכשיו לקנות את זה. אולי את לא רוצה את זה? בטח שאני רוצה. אולי לא. למה אולי לא? שאלתי אולי, מה זה? אי אפשר לשאול שאלות? שאלתי אולי. כן, אני רוצה. אני רוצה לקרוא את הדבר. איך את יודעת שאת רוצה את זה? כי אני מוציאה כסף. אולי זה בטיפשות, אולי את סתם בזבזת את הכסף. מה זה משנה, אבל אני רוצה. אולי את לא רוצה את זה, אולי מכריחים אותך להוציא את הכסף בלי שאת רוצה. לא, אף אחד לא מכריח אותי, אני החלטתי שאני רוצה לקרוא את זה. לפי מה החלטת? אבל למה? ראיתי את זה בחלון רבה ואני רוצה. לפי מה? אולי את לא רוצה את זה. למה שאני לא רוצה את זה? כי זה מיותר, כי זה מיותר. עובדה שאני לא... לא, זה כמו שמישהו משוגע יגיד, רודפים אחרי המסוקים. למה אתה אומר שרודפים אחרי המסוקים? כי אני בורח. מה, אם לא הייתי, מה, אני סתם בורח? לא יכול להיות שאני בורח. אם אני בורח, נראה שרודפים אחרי המסוקים. זה מה שאת אומרת. רגע, זה מה שאת אומרת. מי אמר שאני רוצה? כי אני קונה את זה. אם לא הייתי רוצה, למה אני קונה את זה? נכון. וגם המשוגע אמר, ברור שרודפים אחרי המסוקים, אחרת למה אני בורח? אם לא הייתי, מה אומר לך? מה, את אומרת שלא רודפים אחרי? אז למה אני בורח? מה, אני סתם בורח? לא כולם, מדברים עלייך עכשיו. לא כולם, אבל... אני בטוחה שאני רוצה לקנות את זה. שאלתי לפי מה. איך אתה יכול להגיד לי? איך את בטוחה שאת רוצה? אני לא אומר לך, אני אמרתי שאת לא רוצה את זה. אני אמרתי שאת לא רוצה את זה. איך את בטוחה? אתה שואל אותי איך אני... אני שאלתי שאלה, אני אמרתי שאת לא רוצה את זה? לא. אני שאלתי... אמרת איך את בטוחה? נכון, רק שאלתי שאלה. תמימה כזאת, נכון. אז אני אומרת לך, כן, אני בטוחה שאני רוצה. שאלתי איך את יודעת את זה, איך את בטוחה בזה? איך אתה בטוח שאני לא רוצה? אני לא אמרתי שאת לא רוצה, אבל. לא, איך אתה בטוח, איך אתה בטוח? אני לא בטוח בכלום, אני שאלתי שאלה, איך את בטוחה שאת רוצה, זה הכל. שאלתי שאלה. זה אי אפשר לדון על דבר כזה, איך את בטוחה שאת רוצה. איך אפשר לדון על דבר כזה, אם אני רוצה, אז אתה... טוב, אנחנו נעשה אחרת, אנחנו נגיד שאת לא רוצה, ותגידי, למה את אומר שאני לא רוצה? אני אגיד לך, אי אפשר לדון על זה, את לא רוצה בזה. זו תשובה זאת אי אפשר לדון על זה, מה זה אי אפשר לדון על זה? בסדר, אפשר לדון על זה, אני מבינה שאפשר, אפשר הכל, אפשר גם לסתום לי את זה. אבל אם אני אומרת שאני רוצה משהו, איך מישהו אחר יכול... לא מישהו אחר, אני שאלתי אותך, אותך, אותך. כן, אני בטוחה, אני רוצה... לפי מה את בטוחה? תנסי להסתכל. שאלתי את עצמי, שוש, את רוצה. ומה אמרנו? את רוצה את זה? אמרתי, כן, אני רוצה את זה. יופי, אז תרשמי את זה. לפי מה גילית שאת רוצה את זה? שאלתי את עצמי. ואיך את יודעת? לפי מה? כן אני רוצה, לפי מה? אם אני יודעת אם אני זאת, שאת אני? לא. אם אני יודעת, הסתכלתי במראה, והייתי מאמינה שזאת אני. קודם כל, מי אמר באמת? מי אמר שזאת את? אולי זה מישהי אחרת שנכנסה לך למוח, אומר לך, תרצי, תרצי. איך את יודעת שזה את רוצה את זה? איך אני יודעת שאני מסתכלת במראה וזאת אני? לא, נגיד שיש לך רצון. אני יודעת מה, כל בוקר אני רואה את זה. אני לא בטוח שאת רואה נכון. את יודעת, גם הוא כל בוקר ראה את המסוקים בשמיים ולא היה מסוקים, נכון? את יודעת, לא צריך ראיתי. כל כך הרבה שנים אני... כל כך הרבה שנים הוא רואה מסוקים בשמיים? שרודפים אחריו? לא, זה לא הרבה זמן. מספיק זמן. זה אני מאה שאני מכירה את עצמי. זאת אומרת, כי את משוגעת יותר זמן, אז הוא אומר שזה אמיתי. זה קשור, מה זה עניין של זמן? זה כן, זה מתקבל. איך את יודעת שאת רוצה? איך אני יודעת שאני רוצה? אני שואל את עצמי, מה את רוצה? באמת את צריכה את זה, את רוצה את זה? יש פה כמה שאלות. קודם כל, מי אמר לך שזה הקול הפנימי שאומר לך כן, כן, את רוצה? מי אמר שזה את? אולי זה מישהו אחר. יש לך קול פנימי שאומר לך כן, את רוצה את זה. הרי גם את גורמת ללקוחות שלך להגיד אני רוצה, נכון? את יודעת שזה לא היא רוצה, זה את הכנסת לה שהיא רוצה, נכון? כן. יפה. אבל כן, אני רוצה, זה דבר. את עכשיו יושבת מולך לקוחה. אני יודעת. את אמרת את זה קודם. שואלת מולך לקוחה, את אומרת, אוקיי, היא לא רוצה משהו, מה אני אעשה שהיא תרצה? אז את מכניסה לראש, היא אומרת, אני רוצה את זה ואת זה. היא לא רוצה את זה בכלל, זה את אמרת לה לרצות את זה. אבל אני לא התייעצתי עם אף אחד. את חושבת שלא התייעצת. היא יושבת מולי. את חושבת שלא התייעצת, אל תשחקי אותה תמימה, את חושבת. יש כאלה, גם היא חושבת שלא התייעצה עם אף אחד, היא אומרת, אני לא התייעצת, אני רציתי את זה. אף אחד לא היה איתי בחדר.
אבל קודם מישהו פה, אבל קודם, אז מאיפה בא? והראי את החלום ראווה. כן. אז החלום ראווה אמר לך, הנה, את רוצה את זה. אתה בכלל לא רצית את זה, אם לא היית רואה את החלום ראווה, היית רוצה את זה? לא ידעתי שחלום ראווה ידע לדבר. אז למה רצית את זה? כי ראית בחלום ראווה. לחלום ראווה יש המון המון כוח. אז אני לא יודעת, אני יודעת. יש חלום ראווה. אז איך את יודעת שאת רוצה את זה? איך אני יודעת שאני רוצה את זה? על השאלה, שאלת מיליון הדולר. זה לא שאלה, זה הרבה יותר ממיליון דולר, אני מסביר לך. זה גם לא קשור לדולר. הדולר כבר ירד הערך שלו. בוא נתקדם קדימה, הלאה. נגיד היא יודעת שאתה רוצה כי היא מרגישה. איך את יודעת שזה מה שאת מרגישה? ומי אמר שזה את מרגישה את זה? איך את יודעת שזה את? זה על כל דבר אפשר ככה להגיד. נכון. על הכל. נכון. אז אנחנו לא בטוחים כלום, ואני לא בטוחה שאני יושבת פה, ואני לא בטוחה שזה יעד. לא אנחנו, את. כן. נכון, לא? כל אחד ישאל ככה. אנחנו לא בטוחים שאנחנו... מי זה כולם? מי זה כולם? מי זה כולם? יש פה רק אותך. מי זה כולם? רק אני פה. טוב, אני מסביר לך את. את איתי? אם את רוצה להתעורר, לוקחת את כל החיים שלך, נגיד שאת מרגישה איזה משהו רע, את אומרת, מה זה חלווי שאני אתעורר, אבל אני אגלה שזה היה חלום. אבל אז מה שאת צריכה לעשות, לשאול אתמך, מי אמר, אני... לקחת את הקונפליקט, אני בטוחה שזה ככה, אולי זה לא ככה. זה נקרא, להטיל ספק. אני לא מבינה את השאלה הזאת אבל. כי זה כמו שאתה שאלת אותה עכשיו, ואני לא מגיעה לשום מקום שאני שואלת את השאלות האלה. לאן אני אמורה להגיע? אני אתן לך דוגמה. כאילו, איך אני יודעת שאני רוצה? אני אתן לך דוגמה רגע, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. קמה בבוקר, ובמטאפורה, נביא מטאפורה, הולכת המסתכלת על החשבון בנק, נניח, ואז את רואה מינוס, נניח. ואת רואה פה חובות, ואת רואה זה, ואת רואה זה, ואת אומרת, מה זה הדבר הזה? איך אני יוצאת מזה? נכון? עכשיו את מתה להתעורר ולגלות שזה חלום, נכון? אז את שואלת את עצמי, אוקיי, מה הבעיה? הבעיה היא שאני רואה במינוס ואני רוצה כסף. אז את אומרת לעצמך, מי אמר שאני רוצה כסף? מי אמר שאני צריכה אותו? מי אמר שאני צריכה אותו? אז אני הולך להגיד לך מה סטורת ומה שצריכה אותו, כי את צריכה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, וזה עולה כסף, אבל מי אמר שאני צריכה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, פשוט אתה צריך את זה ואת זה, מי אמר שאני צריכה את זה ואת זה, וכן הלאה וכן הלאה, ואז הוא יגיד לך, לא, תמשיכי לישון, תמשיכי לישון, תמשיכי לישון, ואז הוא יגיד לו, מי אמר, מי אמר, מי אמר, אם תמשיכי עם זה, הוא בסוף יגיד לך, וואלה, לא יודע כלום, לא יודע מה צריך, לא יודע מה לא צריך, לא יודע איך קוראים לי, לא יודע מה זה טוב, לא יודע מה זה, לא יודע כלום. וזה נגמר המשחק. פשוט מאוד. תראה, לא, אבל רגע, אליה, סליחה. אני לא מנסה, כאילו, נגיד, זה חסגור, גם לא בקטע של מטאפורה, אוקיי? יש לי מינוס לבנק, ואני צריכה בסופו של דבר להתקיים ממנו, נכון? מי מסביר לך שזה חלום, ואת אומרת, אני צריך לפתור את זה? קרה לך פעם שהתעוררת מחלום רע, ואחרי שהתעוררת אמרת, אני צריכה לחזור לישון כדי לפתור את זה של הבעיה? קרה לך פעם כזה קטע? לא. אני מסביר לך שזה חלום, ואת אומרת לי, אוקיי, הבנתי שזה חלום, אבל מי יפתור את הבעיה? אני לא מבינה את זה. זה היה חלום. לא מבינה את זה. בסדר, זה היה חלום. דרך אגב, בסיפורי מעשיות, בסיפורי מעשיות, מסופר, בסיפור הראשון, מעשה מאבדת בת מלך. נכון שהיה מלך אחד, שהיה לו בת, שהוא מאוד אהב אותה, ויום אחד הוא אמר לה, לכי לעזאזל, והיא נעלמה. אז הוא חיפש אותה וכו' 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 וכו'. ורבי נחמן אמר, ואיך שהוציאה לא סיפר, ובסוף הוציאה, אבל איך שהוציאה לא סיפר. עכשיו, למה הוא לא סיפר מה היה? כי אחד הסיפר, רבי נחמן לא סיפר איך המשנה למלך הצליח למצוא את בת המלך ולהחזיר אותה למלך. רבי נחמן לא סיפר איך המשנה למלך הצליח למצוא את בת המלך ולהחזיר אותה למלך. עכשיו, למה הוא לא סיפר? כי אחד הסיפורים של הסיפור, בסוף זה, בסוף הוא התעורר והוא ראה שזה רק חלום. המלך? לא, עוד פעם, מי שחלם, מלך, מי שחלם, זה לא משנה, ובסוף זה היה רק חלום. למה הוא לא סיפר את סוף הסיפור? אתה הבנת? רבי נחמן, למה הוא לא סיפר את סוף הסיפור? כי הוא אומר, אין בכלל שאלה, מה אני אגיד לך? אני אגיד לך, בסוף הוא התברר שלא היה בכלל שאלה. עכשיו, למה הוא לא סיפר את זה בסיפורי מעשיות? למה הוא לא אמר, ובסוף הוא התעורר משנתו וראה שזה היה רק חלום רע? למה? כי אם הוא מספר את זה, אז אנשים אומרים, אה, טוב, זה היה רק חלום, זה לא היה באמת. כאילו, לא היו מתייחסים לסיפור ברצינות. לכן רבי נחמן אמר, לא, לא, הסיפור רציני, ואתה צריך להתעורר ממנו ולגלות שזה חלום. כי אם הוא אמר לנו, בסוף הוא גילה שזה חלום, אם אז מה, אתה אומר לנו שכל מה שעובר לנו זה חלום? אז טוב, לא יכול להיות. אז הם ממשיכים לישון. אמרו, לא, יש פה סיפור, נכון, זה אמיתי, זה אמיתי, יש מלך, וצריך להוציא אותו, נכון, הכל אמיתי. עכשיו שב, תחשוב.
אם תשב תחשוב, אתה תתעורר ותראה שזה חלום. עכשיו, עוד דבר לגבי חלומות. רבי נחמן אמר ככה, על ידי סיפורי מעשיות מעוררים בני אדם משנתם. מה זה אומר? יש ספר של רבי נחמן שנקרא סיפורי מעשיות, אוקיי? עכשיו, מתי רבי נחמן התחיל לספר סיפורי מעשיות? מה שקרה זה היה כזה דבר, הוא דיבר איתם ודיבר איתם ודיבר איתם ודיבר איתם ודיבר איתם, הוא ראה שזה לא עוזר. ראה שזה לא עוזר במרכאות, ואז הוא אומר, טוב, תקשיבו, אני רואה שמה שאני מדבר איתכם עד עכשיו זה לא עוזר, אני חושב שצריך למצוא פתרון. אני אתחיל לספר לכם סיפורים, אולי הסיפורים יעזרו לכם. ואז הוא הסביר למה סיפורים מעוררים בני אדם משנתם. מה זאת אומרת? הוא אומר, לפעמים, אני כבר אתן את הנמשל, לפעמים אתה לא יכול להעביר לבנם את המסר ישר. אתה אומר לו ישר, הוא חרש, הוא לא שומע. אתה צריך לספר לו סיפור, ובסיפור לתת לו סיפור, ומשל ונמשל, וזה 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 וזה, ואז הוא יבין מה רצית להגיד לו. עכשיו, מי שקורא את הספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן, זה משנה לו את החשיבה, כי לא רק שהוא מבין דברים מהסיפורים, אלא כשאתה קורא את הסיפורים, ואתה מנסה להבין מה אומרים לך, זה גורם לכך שאחר כך כשאתה רואה חדשות נגיד, אתה אומר, רגע, ומה זה אומר לי? זה מדבר עליי בכלל. אבל זה דמות מדברת עליך, יש לך דמות בסיפור. כל הדמות מדברות עליך. אז בהתחלה אתה אומר, יש דמות שמדברת עליך, אתה צריך עם כל הדמות מדברות עליך. עוד דבר בהקשר הזה, רבי נחמן דיבר על חמישה חומשי תורה. הוא אמר כזה דבר, בחמישה חומשי תורה, יש מצוות, כמה מצוות יש? כמה מצוות יש? אנחנו עכשיו באחד נגד מאה, כמה מצוות יש? 600 ו-12. כמה? תריאג. אוקיי, בסדר, תריאג, אוקיי. עכשיו, רבי נחמן... לא עשו הנחה, עכשיו זה 400 ומשהו, הבן שלי. זה לא באמת משנה, זה לא עשו הנחה, זה משהו דחוף. לא משנה, בוא נתקדם. עכשיו, בכל מקרה, רבי נחמן, התורה מתחלקת לשני חלקים, מתחלקת למצוות, ולמה שיש סביב המצוות. רבי נחמן אומר, התורה מתחלקת לסיפורים ולמצוות. יש את הסיפורים של אברהם, הלך ודיבר עם שרה, ויש את המצוות, מה צריך לעשות. רבי נחמן אומר, איך תדע שהבנת את הספר, את ספר התורה נכון? רק ביום שאתה תבין איזה מצוות יש בסיפורים. רק אז אתה תבין שהבנת את המצוות המקוריות. אם אתה חושב שזה מצווה והסיפור הוא לא מצווה, לא הבנת גם את המצווה. אתה רק חושב שהבנת את המצווה. אבל אתה תבין את המצווה רק כשתבין את הסיפורים שיש במצווה. כי בכל דבר יש לך איזה מצווה. שכתוב וידבר זה וזה, יש בזה מצווה. שכתוב הוא הלך לשאוף מים הבאר, יש בזה מצווה. אתה צריך לשאול את זה, מה זה אומר לי שהוא הלך לשאוף מים הבאר? מה אני לומד מזה? מה? זה לא מתאים לך? מה, כופרת ממש הרבי נחמן אמר? מה זה פה הדברים האלה? אני אקריא לכם את זה, אני אקריא לכם את זה, אני אקריא לכם את זה. זה לא בשבילך, זה בשבילי. בוא נראה איפה זה כתוב. זה כתוב בחלק א' בתורה כף ב'. רבי נחמן אומר ככה. למשל, אצל כל מצווה, יש דברים שסביבות המצווה. כי מלבד הציווי הנאמר בתורה לקיים המצווה, יש עוד דברים, יש עוד לזה דברים בתורה. כגון וידבר אדוני אל משה ושאר דיבורי התורה של סביבות המצווה, והעבודה שיש בדיבורי התורה אלו של סביבות המצווה, מבחינת נשמע, מבחינת נסתר. כי המצווה אנחנו יכולים לקיים, אך העבודה שיש באלו הדיבורים אין לנו יודעים. אז הוא מסביר פה שצריך שיהיה מהנעשה נשמע וכו' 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 וכו', ואז הוא מסביר שרק בסוף שאין לך הבדל בין המחיצות. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה רוצה להתעורר מהשינה, אתה צריך להסתכל על השכל שיש בכל דבר, ואז אתה כאילו תמיד מתחבר לשורש, ואז אתה מתעורר. משהו מעין זה, זה הרעיון. מה זה קשור לסיפורי מעשיות? אמרנו שכל דבר שאתה רואה במציאות, אתה צריך לשאול איך זה קשור אליך. עכשיו, היה פעם מישהו שפגשתי, שהוא סיפר לי לאיזה אחד משוגע שהתחיל לחשוב שכל מה שיש בעולם זה מדבר עליו. לא כל, חדברים מסוים שזה מדבר עליו. לא תראה את המשוגע הזה, הוא חושב שזה מדבר עליו, שזה מדבר עליו. עכשיו, לעומת זאת, רבי נחמן אמר כזה דבר, אמר, יש פסוק שאומר, אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר,
כתוב עליי לעשות רצונך, עליי חפצתי, משהו כזה, אוקיי? רבי נחמן הסביר את הפסוק, אמר, איך תדע שאתה באמת רוצה לעבוד את אלוהים באמת? איך תדע שאתה באמת כאילו אוהב את אלוהים? אם תגיע למצב שכל פעם שתפתח ספר, כל פעם שתראה משהו שכתוב, תגיד זה מדבר עליך, זה סימן שאתה באמת מחפש את האמת. ולהפוך, זה סימן שאתה באמת פיקח, שאתה אומר, וואלה, זה מדבר עליי, זה לא סתם. עכשיו, איך זה קשור? זה הסיפור של סיפורי מעשיות, כי בכל דבר בעולם יש בו איזה רמז, יש בו איזה שכל. אם אתה מצליח לקחת דבר שקורה לך ולהבין מה זה אומר לי, ואתה נכנס לעומק, עד שאתה רואה את זה שאתה לא יודע כלום, אז במילה, התעוררת מהשינה. מה זאת אומרת, אתה מבין את השכל שלו, למה אתה לא יודע כלום? אתה מבין אותו. אם תתעמק, למה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה אני חושב ככה, ולמה אני חושב ככה, ומה זה אומר לי, ומה המשמעות של זה, ותתעמק, תתעמק, תתעמק. אז תתעמק למעבר למה לעשות. ברור, תתעמק עד הסוף. בסוף לא תדע כלום. זאת אומרת, זה לא משנה. מה זה לא משנה? ואז זה לא משנה שזה לא משנה. הבנו. כן, אתה. דבר. מה התהליך הרציונלי של המוח, של המחשבה שלי, שאת החלום אני חושב אותו לדמיון. הרי שהייתי בחלום סבלתי ממנו, נכון? נהניתי ממנו עכשיו. מה התהליך השיחה? אתה כרגע רואה שהוא לא מחויב, כי אתה רואה שהוא לא מחויב, כי אתה רואה את ההפך שלו. אתה היית בחלום, ראית משהו מסוים, התעוררת, עכשיו אתה רואה משהו אחר, אז מה שהיה בחלום שלו היה באמת. זה לא מחויב, זה רק אפשרי. מה האמת? שאם נגיד בחלום, נגיד שבחלום חלמת שבאים להרביץ לך, זה רע לך. התעוררת, אמרת לא באים להרביץ לי, לא רע לי. אבל מה קורה אם בחלום חלמת שבאים להרביץ לך, לא, שבאים להרביץ לך, מה שהתעוררת אמרת, רגע, אמנם לא באים להרביץ לי, אבל מהחלום הבנתי שיש אפשרות שיבואו להרביץ לי. אז זה ממשי. אז אתה סובל, אתה מבין? אז אתה סובל ממה שחלמת, למרות שזה רק חלום, כי זה עדיין נראה לך ממשי האופציה. לפעמים בחלום אתה מגלה דברים שנשארים, לפעמים בחלום אתה מגלה דברים שנראים לך אמיתיים במציאות. בעצם בחלום חלמת שעוד מפטרים אותך, מה שאתה מתעורר, אתה מפחד מי שיפטרו אותך, אבל זה רק חלום, אז מה, אבל זה שיפטרו אותי זה אופציה באמת. איך אני מחלק כאילו, איך אני אומר שפעם החלום ממשי, פעם ממשי, כאילו, מה זה חלי משהו? לפי מה המוח מחליט זה יותר ממש מזה? זה תמיד ביחס לאמונה שיש לך כרגע. ביחס לאמונה שיש לך כרגע. לדברים בחיים או לדברים מסוימים בחיים? ביחס לאמונה שיש לך באותו רגע שאתה שופט את האמונה. יש לך אמונה שיש משהו. אם אתה מאמין בעוד משהו אחר, אז ביחס לאמונה הזאת השני הוא חלום. יש לך אמונה שיש פה קיר. אז ביחס לאמונה הזאת, אתה אומר, רגע, אז מה שחשבתי קודם זה היה רק אמונה, זה אמיתי. אבל זה בגלל שיש לך אמונה אחרת יותר חזקה. זה אמונה מול אמונה. רגע, ומתי אני מתייחס לחלום כאמיתי? כשאתה בתוכו, שאין לך ההפך. לא, לא, אני מדבר שאני חי, שאני בעירות. אף פעם אתה לא מתייחס לחלום כאמיתי. לא, אני עושה הכרת חלום, או אני... מי עושה כזה דבר? לא, אני... לא, אני... אתה רואה, אלוהים דיבר על אנשים בחלום. מי עושה כזה דבר? לא, כן. לא, יש נגיד... כי הוא חושב, כי הוא חושב, למה בן אדם עושה הטבת חלום? כי הוא חושב שלחלום יש משמעות עבורו, הוא אומר, נכון שזה רק חלום, אבל כרגע יש לזה משמעות עבורי. הוא לא מנסה לפתור את החלום, הוא מנסה לפתור את המשמעות שהוא חושב שיש לחלום עבורו. תגיד לך חלם שימות ממשהו, אתה מפחד מזה בחיים. אז מה גורם לו לפחד מזה? הוא מבין שיש אופציה כזאת במציאות. אבל מצד שני הוא אומר שהחלום, כאילו אני מתייחס לחלום לא כמה משהו. אבל נכון, אבל חלק מהחלום, כי חלק מהחלום הוא אמיתי. אז איך אני עושה את ההפרדה? לא אמיתי. כאילו ביחס לדברים אחרים? יש בעיקרון אין סוף אופציות מה אתה יכול לחשוב שזה האמת. ובכל רגע נתון יש משהו שאתה חושב שהוא האמת, וביחס אליו כל השאר הם לא אמת. עכשיו אם ברגע, אם בשעה 8 אתה חושב משהו שהוא אמת, אז בשעה 9 אתה חושב שההפך אמת, אז אתה עדיין זוכר שבשעה 8 חשבת, אז אתה אומר, לא, לא, זה היה רק חלום. זה הכל, זה אמונה אחרת. רק אמונה, רק אמונה מתחלפות לך. שאני
רוצה להיות אם הבנתי. אתה אומר שזה כאילו ביחס לאמת, כמה זה רחוק מהאמת שלי באותו נקודת זמן, החלום. כאילו, כמה רחוק החלום ממה שאני תופס כאמת באותו זמן, שאתה אומר לי. כאילו, מה שאני חושב, אם אני חושב, מה שאני חושב באותו רגע, כאמת קרוב לחלום, אז החלום יהיה מציאותי יותר. יש לך מחויב. אם אתה רואה רק אותו, זה מציאות. אם אתה רואה גם את ההפך שלו, אז אתה לא יודע. אם אתה חושב שהשני הוא המחויב, ואתה עדיין רואה את ההפך שלו, אז השני הקודם הוא החלום. איך אתה יכול להיות בטוח שיש פה קיר? אם עכשיו היית נרדם, לא היית יודע שיש פה קיר, נכון? אז איך אתה בטוח שיש פה? אתה נגיד עכשיו בטוח שאתה פה, נכון? נגיד שהיית נרדם, היית בטוח שיש פה, ונגיד היית עכשיו נרדם והיית באיזה מקום, איך, מה אתה מדבר בכלל? מה אתה לא יודע? אתה עכשיו ישן, ואת בתוך בית, ואיזה וזה, אתה אומר, מה פתאום? מה פתאום? זה אתם עובדים עליי. ואם אתה מתעורר, וואלה, זה באמת האמת. איך אתה יודע? אבל לפני שנייה חשבת שזה לא קיים. איך אתה בטוח שזה ככה, אם כשישנת, היית אומר, אין מצב שזה ככה.